אגודת הסטודנטים של אוניברסיטת תל אביב היא עמותה רשומה ומלכ"ר ומאגדת את הסטודנטים הלומדים באוניברסיטה. מטרת אגודת הסטודנטים היא להקל על חיי הסטודנט ככל האפשר, תוך שמירת האינטרסים החברתיים, הכלכליים והציבוריים שלו, לשמור על מעמדו האקדמי בתוך הקמפוס ומחוצה לו, לפעול למען שוויון זכויות מלא לכל סטודנט, ובכלל זה לקיום ולשמירת חופש הביטוי וההתארגנות בקמפוס. אילו שירותים מספקת האגודה? המחלקה לעניינים אקדמיים עוסקת בכל הקשור לתחום האקדמי והלימודי באוניברסיטה, מטפלת בפניות סטודנטים אל מול הגורמים המתאימים באוניברסיטה, ומטפלת בקבילות ובתלונות של סטודנטים שזכויותיהם האקדמיות נפגעו. המחלקה דואגת לשמור על אנונימיות הפונה, ומטפלת בכל פנייה אל מול הגורמים המוסמכים בחוג או בפקולטה הרלוונטיים. בנוסף, המחלקה מספקת שלל שירותים, דוגמת מילונים, עזרה לסטודנטיות בהיריון, עזרה לסטודנטים במילואים ופרויקטי חניכה עבור נקודות אקדמיות. מחלקת תרבות, קהילה וקשרי חוץ אחראית על אירועי התרבות בקמפוס, תוך שימת דגש של יצירה סטודנטיאלית, באמצעות מועדוני סטודנטים או פסטיבלי סרטים והצגות. המחלקה עוסקת בחיזוק הקשרים עם הקהילה בארץ ובחול, באמצעות משלחות למגוון יעדים לאורך השנה. בנוסף, המחלקה מארגנת מגוון אירועים במהלך השנה, מסיבות צהריים ברחבי הקמפוס, יום הסטודנט, תערוכות, תחרויות, ואת פרויקט רוק בקמפוס, הופעת רוק מדי יום רביעי, בהפסקה של 11:45. מחלקת מעונות, מלגות ומעורבות חברתית דואגת לרווחת הסטודנטים דיירי המעונות בכל מתחמי המעונות, ושומרת על קשר ישיר עם הסטודנטים בעזרת רכזי מעונות. בנוסף, אגודת הסטודנטים מארגנת פעילות חברתית תרבותית ענפה בבנייני המעונות, הקרנות סרטים, ערבי חגים, מסיבות ועוד. המחלקה מנהלת את קרן המלגות שמעניקה אגודת הסטודנטים ומגייסת משאבים נוספים עבור מלגות. אגודת הסטודנטים מחלקת מלגות בשווי של כ2 מיליון שקלים לפי קריטריונים שונים, בתמורה להשתתפות בפעילות חברתית למען הקהילה. מחלקת מינהל ותכנון אחראית על שירותיה הלא אקדמיים של אגודת הסטודנטים, על התנהלות פנים וחוץ לוגיסטית ועל תכנון וביצוע פרויקטים. המחלקה מבצעת פיקוח על מחירי הקפיטריות, אחראית על נושא התחבורה והחניות בקמפוס ומחוצה לו, פועלת למען קמפוס ירוק ומפעילה מרכז צילום ומסמכים מוזל בבניין דה בוטון. מרכזי השירות של אגודת הסטודנטים מספקים לסטודנטים הטבות ומבצעים, דוגמת תווי קנייה בהנחות משתלמות, שירות פקס, בנק בחינות, כרטיסיות לקפיטריה, כרטיסיות מוזלות לחניונים, כרטיסי צילום, שוברים למרכזי נופש וספה, כרטיסים לאירועים ולמקומות בילוי ופנאי, חסכמים ב10 שקלים, עיתון ידיעות אחרונות בשנקל ועוד עשרות הטבות נוספות. המרכזים ממוקמים בבניין מיטשל, בפקולטה להנדסה, בפקולטה למשפטים והסטלה, מרכז השירות המתנייד ברחבי הקמפוס. אקסטרה סטודנט, יחידת הקורסים של אגודת הסטודנטים, מעניקה לציבור הסטודנטים מגוון של חוגי העשרה, קבוצות לימוד ושיעורים פרטיים במחירים נמוכים בצורה משמעותית. באקסטרה סטודנט תוכלו למצוא חוגי שפות, ספורט, גוף ונפש, אומנות, קריירה והתפתחות אישית, תחביבים, קורסי מנהיגות וקורסי עזר ומרתונים רבים לקראת תקופת המבחנים. בנוסף, מדי יום שני מתקיים מיזם סינמה קמפוס, במסגרתו מוקרן מדי שבוע סרט, וביום רביעי מתקיימת הרצאה חינמית במסגרת תרבות יום ד'. ספרות זולה מספקת שירותי הדפסה וכריכה, רכישת מקראות מוכנות וקבצי בחינות, וכן השאלת ספרי לימוד. בנוסף, אם אתם מעוניינים לעצב עבודות, הזמנות לחתונה או כרטיסי ביקור, תוכלו להיעזר בגרפיקאי של ספרות זולה. ספרות זולה ממוקמת בבניין קיקוין ובבניין וולפסון. סטארט-אאו, מרכז היזמות של אגודת הסטודנטים, משמש עבור הסטודנטים בתואר ראשון ושני, סיוע בקידום רעיונות, ייעוץ עסקי והפניה למקורות מימון. מרכז היזמות מאגד מספר פעילויות כגון כנסים, קורסים, הרצאות וימי עיון. זקוקים לסיוע ולא בטוחים לאן לפנות? אגודת הסטודנטים נמצאת כאן בשבילכם ומעניקה לקהל הסטודנטים ייעוץ וסיוע משפטי ראשוני חינם,
ייצוג ללא תשלום בבית הדין המשמעתי של האוניברסיטה, ייעוץ פיננסי, תמיכה בנושאי נגישות לסטודנטים בעלי מוגבלויות, סיוע לסטודנטים שעברית אינה שפת אימם, סיוע לסטודנטים בנושאי צרכנות, סיוע במציאת מקומות עבודה למתמחים במשפטים ובכלכלה, ועזרה במציאת עבודה בעזרת לוח דרושים רחב יריעה. רוצים ללמוד עוד על אגודת הסטודנטים? כנסו לאתר הבית של האגודה www.student.co.il או חפשו אותנו בפייסבוק.